ברוכים השבים לכולם. אנחנו מתרגשים היום להתכנס לשיעור הרביעי והאחרון של דוקטור אלנתן בנושא החשוב הזה של תורת הדקדוק והלשון של רבי יונאי בן ג'נח. היום אלנתן הולך לדבר איתנו על הספר המקיף הגדול של בן ג'נח, שהוא ספר הרקמה וספר השורשים, כנראה גם הספרים המוכרים ביותר של בן ג'נח, לפחות לדעתי, כך לי נראה. אני נוצר את ההזדמנות להודות שוב לנתן, שהוא בא והצטרף אלינו, והעביר לנו את הסדרה הזאת המחכימה, ואני ממליץ לכולם, לנתן יש רשומה שנקראת שפה אחת, שבה הוא שולח עדכונים והודעות קצרות, על הודעות דקדוקיות קצרות מתוך התנ״ך פעם בשבוע. אני ממליץ לכולם להצטרף, נשלח גם קישור לקבוצה בתוך הצ'אט של של הזום. וזהו. אז אם כן, אלנתן, בכבוד. תודה רבה אלי. רגע, איך סוגרים את זה? ערב טוב, כולם שומעים אותי טוב? אוקיי. אז אנחנו בשיעור הרביעי והאחרון, אם אני אחזור במשפט אחד על דברים שדיברנו עליהם בשיעורים הראשונים, אז בשיעור הראשון דיברנו קצת על אבן ג'נח באופן כללי, על מי הוא ועל התקופה שלו ועל מה הוא עשה, ועל הרקע למה הוא כתב, במיוחד על שני מדקדקים החשובים שקדמו לו, מנחם בן סרוק ורבי יהודה חיוג'. בשיעור השני קראנו מתוך ספר ההשגה, שזה החיבור הראשון של אבן ג'נח, שהוא ספר ספר השלמה, בעצם מעין ספר נלווה לחיבורים של חיוג', שבו הוא המטרה המוצהרת של הספר הזה הייתה להשלים את החיבורים של חיוג', מה שהוא החסיר, ולתקן דברים שהיו טעונים תיקון, אבל כמו שראינו, יש שם הרבה הרבה מעבר לנספח לספר, זה ספר עם עושר דקדוקי בפני עצמו. בשיעור האחרון דיברנו על ספרות הפולמוס, שכתב אבן ג'נח. סך הכל מדובר ב, אפשר לומר, שלושה חיבורים, מאחד מהם קראנו בפעם שעברה, ועיקר המלחמות המוכרות שלו היו מול שמואל הנגיד, שהיה, כידוע, היה משורר דגול, והיה איש הלכה ואיש צבא, ופחות ידוע, מדקדק, ומדקדק גדול ככל הנראה. אנחנו אומרים ככל הנראה כי מה ששרד מהחיבור שלו, החיבורים הדקדוקים שלו, שכנראה, ממה שאנחנו קצת אפשר להבין, היו חיבור, לפחות אחד מהם היה חיבור ענק, מין מילון מאוד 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 גדול, נשארו ממנו דפים אחדים בלבד, אז למעשה כל התורה הדקדוקית שלו פשוט עבדה כמעט לחלוטין, אז אנחנו לא באמת יודעים הרבה על מה הוא עשה בתחום הזה. בכל אופן, אז קראנו קצת מספרות הפולמוס, שהיא גם מאוד מרתקת, וגם בפועל, בסופו של דבר, היא קידמה המון את הדקדוק, ההתנצחויות והרצון להוכיח, כמובן דרשו מהם הוכחות מדויקות ולוגיות, ואת זה ראינו בשבוע שעבר. והיום אנחנו מגיעים, כמו שאלי אמר, לחיבור הגדול של אבן ג'נח, שהוא כתב אותו באחרית ימיו, כלומר, אנחנו לא יודעים לא כמה הוא חי ולא מתי הוא נפטר, אבל זה החיבור האחרון שהוא כתב, שהוא נקרא ספר הדקדוק, בערבית כיתב בתנקיח, שהוא מורכב משני חיבורים, למעשה שני חלקים יש לחיבור הזה, והם יותר מוכרים בשמות שלהם. הראשון זה ספר הרקמה, והשני ספר השורשים. הספר הרקמה הוא החלק של הדקדוק, זה ספר מקיף
שמפרט את הדקדוק העברי לכל פרטיו, והחלק השני הוא מילון. מילון, אבל לא מילון חלקי כמו של חיוג', כזכור, חיוג' כתב מילון רק לשורשים החלשים, שמשהו קורה לאחת האותיות שלו, ואיבן ג'נאח השלים את המילון הזה, אבל עכשיו ספר השורשים הוא כבר מילון שלם ומקיף, לכאורה, עוד רגע נדבר על זה, דומה, כאילו מנחם כבר עשה את זה בעצם לפניו, אבל כמובן ההבדל הגדול הוא שאיבן ג'נאח כתב את המילון שלו על פי השיטה החדשה של חיוג', מה שנקרא תלת יצוריות השורש, מה שלא היה לפני כן אצל מנחם. אז אלה שני חלקי ספר הדקדוק הגדול שלו. עכשיו, הספר הזה על שני חלקיו הוא בעצם החיבור הדקדוקי, קודם כל חלוצי, ואולי החשובים ביותר, שני החלקים שלו, ספרי הדקדוק החשובים ביותר שנכתבו עד העת החדשה. העת החדשה, אני מדבר על תקופת ההשכלה שכבר התחילו דברים חדשים בתחילת המאה ה-19, ונכתבו הרבה דברים עד אז. למה חיבורים האלה חלוצים? כלומר, לכאורה ספרי דקדוק היו לפני אבן ג'נאח, כתבו ספרי דקדוק, רב סעדיה גאון כתב ספר דקדוק, ומילונים גם כן נכתבו, לא אחד ולא שניים, מנחם בן סרו כתב מילון, גם רב סעדיה כתב מילון, ורב היי גאון כתב מילון, והיו חכמים קראים שכתבו מילונים, אז הוא לא היה הראשון, אבל כמו שאמרתי קודם, מה שכן הוא היה הראשון, גם בדקדוק וגם במילון, זה הראשון לכתוב את החיבורים האלה על בסיס הגילויים החדשים של רבי יהודה חיוג', שכמו שהזכרנו כבר כמה פעמים הם שינו את פני הדקדוק לחלוטין מאז, ופחות או יותר הדקדוק, נקרא לזה המיינסטרים של הדקדוק בכל התפוצות, היכן שהגיע אליהם ספרי חיוג', הלכו בדרך שלו, אימצו אותו, כלומר, כמעט שאפשר לומר שעל חיוג' יש קונצנזוס על השיטה שלו, ואפשר לקרוא מי שרוצה דברים שכתב עליו רבי אברהם בן עזרא, בתחילת ספר צחות או מאזניים, אחד מהם. אז אבן ג'נאח היה הראשון שכתב את החיבורים המקיפים האלה על בסיס השיטה החדשה הזאת של חיוג', שלט יצירות השורש, וזה לא רק זה, כלומר יש שם עוד כמה וכמה עקרונות מאוד חשובים שחיוג' התווה, ואיבן ג'נאח פיתח אותם והוסיף משלו, ולכן החיבור הזה הוא דבר ראשון חלוצי בתחום שלו, ולמעשה, כמו שאמרתי, עד העת החדשה לא ממש נכתב חיבור, אם אפשר לומר, שיעלה על החיבורים האלה מבחינת העומק הדקדוקי שלו. כלומר, אולי אפשר לומר שכמעט הוא לא השאיר מה לחדש אחריו, מבחינה דקדוקית, תיאורטית, תהורה. בוודאי שחידשו אחריו, כתבו אחריו עוד הרבה וחידשו אחריו, אבל למשל בתחומים של דידקטיות, למשל ארגון החומר אולי בצורה יותר משויפת, יותר קוהרנטית, היו ניסיונות לעשו אחריו, הצליחו או שלא הצליחו, לא משנה, אבל בהחלט עשו את זה, או כל מיני מונוגרפיות שכתבו על נושאים דקדוקים ממוקדים. הוא כתב באופן כללי על הכל, אבל היו חיבורים, למשל חיבור שנכתב על זכר ונקבה, לשון זכר ונקבה, או חיבור מיוחד שנכתב אחריו על השוואת הערבית לעברית. אז אלה חיבורים ממוקדים בנושאים מסוימים, אבל שוב, ככלל כדקדוק וכמילון, אלה נחשבים החיבורים שפשוט לא השאירו כמעט לאף אחד אחריו חידושים משמעותיים בתחום הזה, ולכן הם כל כך חשובים. עכשיו, של אבן ג'נאח, אלה גם החיבורים, כמו שאלי הזכיר, הכי ידועים והכי מוכרים. העובדה שהם תורגמו כבר בימי הביניים, שני החלקים על ידי רבי יהודה אבן תיבון, אז כבר בזמן מאוד מאוד קדום היה את התרגומים האלה, והשתמשו בהם כולם.
רד"ק, רבי דוד קמחי, אז הוא בדרך כלל מוכר החיבור שלו, חיבור דקדוק שלו, שהוא בנה אותו ממש לפי המתכונת של אבן ג'נאח. שני חלקים, החלק הראשון זה חלק הדקדוק, החלק השני זה חלק המילון, שהוא קרא להכל ביחד מכלול, כי הוא כלול מדקדוק ומילון. היום מכלול יותר מוכר כחלק הראשון, חלק הדקדוק, והשני מוכר כספר השורשים, שזה בדיוק שם הספר שאבן ג'נאח קרא לחלק השני שלו, של המילון, כמובן בערבית כיתאב אל-אוסול, שזה ספר השורשים. ואיבן, ורד"ק ממש הלך בעקבותיו של, של אבן ג'נאח גם בחלוקה וגם בתוכן. הוא כותב במפורש בהקדמה שלו שהוא הלך אחרי חיוג' ואחרי אבן ג'נאח, ארגן את החומר בצורה אחרת. אז מכאן החשיבות המאוד גדולה של החיבורים האלה. עכשיו כסיכום קצר למה שראינו עד עכשיו, בשלושת השיעורים האחרונים ומעין הקדמה קטנה למה שנקרא עכשיו, אני רוצה לקרוא קטע קטן מההקדמה של אבן תיבון לספר הדקדוק, כלומר לספר הרקמה שהוא חלק הראשון של ספר הדקדוק, ואחרי זה אני בחרתי שני קטעים לקרוא, ללמוד, שעוד רגע נדבר עליהם מתוך שני החיבורים. אז קטע מתוך ההקדמה של אבן תיבון. עכשיו בשביל שיהיה קצת אקשן, אז אנחנו נקרא את הקטע הזה מתוך כתב היד. אוקיי? רואים, נכון? הדף עלה לכולם? אוקיי. אז בכל אופן, הכתב יחסית ברור, בכל אופן אני אקרא ואפשר לעקוב אחרי. אני אקרא עם דילוגים ואני אראה לכם איפה אני נמצא. אמר המתרגם, זה תחילת ההקדמה של אבן תיבון לספר הרקמה. ברוך השם אלוהי ישראל, אשר לא השבית לחוכמה גואל, דורש להבין דרכה ודעת נתיבה שואל. ואם מעטו דורשיה, ומתו ידי שוחריה ומבקשיה. ותהי כאישה גאולה ועזובה, ואשת כסילות בעולה ואהובה, ויום יום האיוולת הרע ויולדת, והחוכמה עקרה ואיננה נפקדת. עכשיו אני אדלג פה כי הוא... כל ההקדמה שלו רצופה במין חרוזים כאלה, מין פתיחה מפוארת כזאת. כמו שאתם רואים, הוא מדבר פה על החוכמה קודם כל באופן כללי. הוא מדבר על החוכמה, שיש חכמים שדורשים אותה, אבל יש את התקופה שהיא עזובה ונזנחת. עכשיו פה הוא רוצה לדבר, והחוכמות היו הלוך וחסור, ויותר מהמה חוכמת הלשון, אשר היא ראש לכל החוכמות. וסולם אל כל המעלות הרמות. Okay, זה דבר גדול להגיד על חוכמת הלשון, ראש לכל החוכמות. אז הוא מדבר באופן כללי על התמעטות הדורות, החוכמות היו בחסור, ובעיקר חוכמת הלשון הוא מדבר שהיא נזנחה. ואתם יכולים, אני קורא פה ממש בדילוגים, אתם יכולים לראות את כל הביטויים פה, הורידו לארץ שעריה, קרקרו קירותיה, ועירו יסודותיה, ושברו בריחיה ודלתותיה, דרדת חומותיה, וכו' וכו' וכו'. כל מה שקרה לחוכמה באופן כללי, ובמיוחד הדבר הנורא שקרה לחוכמת הלשון. אני עוד קצת קורא מהתקופה הרעה, והתעללו בה כרצונם, ויחידוה תחת לשונם, ושיחתו דבריה הנעימים, ולא עשו עימה באמת ובתמים, כי לא הבינו אל פעולותיה, ולא הכירו מעלותיה. ויהיו מלעיבים באנשיה ומלעיגים לנוחליה ויורשיה, ויחשבוה כדברי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו, אשר על כן שרו מאחריה ודרכיה לא ישכילו. אז הוא מדבר על תקופה שעוד לפני חיוג' ולפני המדקדקים הראשונים, שהחוכמת הלשון הייתה נזנחת, עד אשר העיר האלוהים את רוח אנשי מלחמותיה וגיבורי מערכותיה, המה שרי צבאות ישראל, חכמי גלות ירושלים, אשר בספרד. כמובן, החכמים הגדולים יושבים איפה לא, איפה אם לא בספרד. וכראותם כי נעלמה ונבצרה, ויקנאו לה כי נסתרה, וגילו תעלומותיה, וביצרו חומותיה, והציבו גבולותיה, וסיכלו מסילותיה, ויסדו יסודיה, ובנו ביתה, וחצבו עמודיה, וגדרו פרצותיה וקיפצו נפוצותיה וישיבו פזוריה על מושבותם ולפשוחותם לבית אבותם. אני אצטור רגע כאן, הוא מדבר על המדקדקים שקדמו לחיוג'.
אז לפחות, הוא אומר, הם התעוררו בשביל להתחיל להתעסק עם הלשון, וסתמו את כל הגדרות והחזירו לכאורה עטרה ליושנה. אבל, יש כאן אבל, אך ארבעת ילידי הרפה רפתה רוחם מעליהם ונעלמו מעיניהם. עוד רגע נסביר את זה. ובני שדה המכפלה לא באו בחפל רסנם ולא נערו עליהם חוצנם. אז כאן הוא מדבר בעצם בלשון ציורית ובשיבוצים של פסוקים, הוא מדבר על החידושים של חיוג'. ארבעת ילידי הרפה, הכוונה לארבע אותיות אהבי, א', ה', ו', י'. למה הוא קורא להם ילידי הרפה? כמובן על שם הפסוק. מכיוון שחיוג' קרא להם אותיות הרפיון. למה אותיות הרפיון? מכיוון שאלה אותיות חלשות, שבתנאים מסוימים נרפו, נהיו רפים במבטא ונעלמו, ולכן קרה מה שקרה לאותיות נעלמות, וכל מה שדיברנו על חיוג'. אז אלה, הוא קורא להם ארבעת ילידי הרפה. אז הוא אומר, רפתה רוחה מעליהם, נעלמו מעיניהם. כלומר, כל המדקדקים שקדמו לחיוג' לא הצליחו להבחין בדבר הזה. והקבוצה השנייה הקטגוריה השנייה שחיוג' טיפל בה, ובני שדה המכפלה. הוא מדבר על השורשים הכפולים, שהעין הפועל ולמד הפועל זהות, אל שני חלקי החיבורים של חיוג'. זאת אומרת, עד חיוג' לא הכירו את הבעיות שכרוכות בשורשים האלה, ולכן, ואלה, שתי המשפחות, נסתרה מהם דרכם, ולא ידע אנוש ערכם. עד בא המורה הגדול, או עד בו המורה הגדול, מורה צדק, ומחזיק הבדק, מגלה עמקות החוכמה, גיבור חיל ואיש מלחמה, יודע דעת קדושים, יועץ וחכם חרשים, רבי יהודה בן דוד, המכונה חיוג' ז"ל. ואשתך חטבה חוכמה יתירה, ורוח עצה וגבורה, הבין דרכם וידע מקומם, ועשה להם כאשר זמם, נלחם עליהם ויוכל, ומכל אשר היו לפניו שחל. משחם באבותות תבונתו, והביאם במסורת בריתו. ונגלו לו תעלומותיו, ונתקנו לו עלילותם, וראה הליכותם ועד תכונתם, אני קורא מהר, מכיוון שהחרוזים פה חוזרים, והכיר מעבדיהם, ועמד בסודיהם, והושיב מלכניהם, וניחם על מכוניהם, והרים מכשול מדרכיהם, וישר הדורי מהלכיהם, וריפא הרוסה בענייניהם, וסתם פירוצי ענייניהם, ותשלם כל מלאכת עבודת הקודש, על ידי שומרי משמרת הקודש, בעזרת נעדר בקודש. אז הוא קצת מתאר לנו בלשון פיוטית, את ההיסטוריה של דקדוק הלשון, היה עד חיוג', היה עד חיוג' שהתחיל תקופה חדשה, ואחריו באו שני שרי צבאות החוכמה, בכוח גדול ויד רמה. רבנה שמואל הלוי הנגיד, שר צבא ישראל ז"ל, וחכם המורה רבי יונה המכונה מרואן בן ג'נח. ויצאו בעקבותיו, כלומר הם הלכו לפי שיטת חיוג', שניהם. וישאו מדברותיו, ויאור להם באורו, ויהיו גיבור כוח להבין דברו. והתעזרו חי למלחמה להוציא לאור תעלומה. פה הוא מתחיל לתאר את הפולמוס שהיה בין שניהם. ויהיו מנצחים במלאכה, ויערכו בה מערכה לקראת מערכה. זאת המלחמה שדיברנו עליה, המלחמה הדקדוקית בין שמואל הנגיד לאבן ג'נח. ותוכן מלחמותם ודבריהם הלא הם כתובים על ספריהם ונזכרים בחיבוריהם. לצערנו, כמו שאמרתי, רק תוכן דברי בן ג'נח נשמרו לנו, וגם זה, האמת שגם זה עבד לנו מבחינת הפולמוס, הרוב הפולמוס עבד לנו. ואחר אשר שבתו המלחמות ונראה להם במלאכה עוז ותעצומות, חיבר החכם רבי יונה מחברת בדקדוק לשון הקודש וחילק אותה לשני חלקים. האחד קרא ספר הרקמה, השני קרא ספר השורשים, כלל בהם רוב הליכות הלשון וענייניו ובנייניו וסיבותיו ועלילותיו ומוצאיו ומובאיו. אז אני עוצר כאן, אז זה מתוך ההקדמה של אבן תיבון, ובעיקר הלשון הפיוטית פה יפה. עכשיו היום אנחנו נקרא את שני הקטעים, אני בחרתי כמו שאמרתי שני קטעים, אחד מספר רקמה, אחד מספר השורשים, בניגוד לשיעורים הקודמים, שהתרגום שהבאתי של כל החיבורים היה תרגום חדש, אנחנו עכשיו עם התרגום של אבן תיבון, שהוא קצת יותר קשה, אבל אנחנו נתמודד עם זה. עכשיו עוד רגע אחד לפני שאנחנו קוראים, אני רוצה להראות
את זה. אוקיי, אני קורא מכאן מתוך ספר הרקמה, זה המהדורה שהוציא מיכאל וילנסקי, מהדורה חשובה מאוד. עכשיו, רק בשביל לסבר את האוזן או את העין, אני רוצה לעבור ממש ביעף על התוכן של ספר הרקמה, רק שתבינו, ואז אני אגיד באיזה קטע בחרתי דווקא. יש פה באמת עושר גדול של דקדוק, יש פה כל מה שהייתם מצפים למצוא בספר דקדוק. עכשיו, הכותרות פה זה כותרות, זה שמות מקורים, זה השמות הכותרות שאיבן ג'נח בעצמו נתן, כמובן בתרגום של אבן תיבון. אז שער ב' בזיכרון מוצאי אותיות, כלומר, כן, חמשת מוצאות הפה, כלומר פונטיקה. אני קצת מדלג, דעת האותיות השורשיות והנוספות, יש לנו חלוקה בין סוגים של אותיות שורשיות או נוספות. באור תמורת קצת האותיות בקצתם, כלומר, אותיות שמתחלפות אחת בשנייה. במה שישתנה מן התנועות, התנועות מתחלפות אחת בשנייה. עכשיו, בענייני השמות, יש לו רשימה של משקלים של שמות, אחרי זה שמות רבעים וחמישיים, שימוש זה נטיית הפועל, וזה יש לנו פרק ארוך על נטיית הפועל. אחרי זה מה שקורה בפעלים ובשמות, שיש בהם אותיות הגרון. היצורים הגרוניים עושים הרבה צרות בעברית וגם בשפות אחרות, אז יש לו פרק שלם על מה האותיות הגרונות גורמות. ואז התעברות הפעלים והמקורים, כלומר פועל יוצא, פועל עומד, אחרי זה כינויים, משפטי וו העטף, הכוונה וו החיבור, סמיכות, מחובר ונפרד וכו' וכו', ויש פה 46 שערים. בספר הדקדוק. עכשיו אני בחרתי לקרוא מתוך פרק אחד שהוא לכאורה פחות דקדוקי, יותר נראה שהוא נוגע אולי לפרשנות, אבל דווקא אותו בחרתי, וקצת אחרי זה נגיד על זה כמה מילים. אז בוא נחזור לזה. אז אני בשער למד דלד. ממה שהובא מן הדברים על הרחוק, לא על הקרוב. ואני מקווה שפה, כמו שהזכרתי בשיעור הראשון, ואחר כך, עיקר, שתי המטרות שלי זה להכיר קצת את אבן ג'נח ואת החיבורים שלו, וללמוד לשון או דקדוק להראות כי טוב. אוקיי. אז ממה שהובא מן הדברים על הרחוק, לא על הקרוב. מה זה אומר? בוא נראה. מזה אומרו, ואם שלוש אלה לא יעשה לה. איננו רומז באומרו שלוש אלה אל שערה, כסותה ועונתה הקרוב אליו, אבל הוא רומז אל אשר לא יעדה והפדה, ואם לא יעדנה. עכשיו לעצור פה רגע, רק נבין על מה הוא מדבר, לראות את הפסוקים. בואו נראה את הפסוקים. פרשת השבוע, צריך לדעת. בטח. זה לא בכדי. אז מה, עכשיו נראה את סדר הפסוקים כאן. וכי ימכור איש את ביתו לעמה, לא תצא כצאת העבדים. אם ראה בעיני אדוני אשר לא יעדה והפדה, לעם נוכרי לא ימשול למוכרה בבגדו בה. אני לא מתעכב כרגע להסביר כל דבר ודבר, אני רוצה את העיקרון. ואם לבנו יעדנה, כמשפט הבנות יעשה לה, אם אחרת ייקח לו, שערה, כסותה ועונתה לא יגרע, ואם שלוש אלה לא יעשה לה, ויצא חינם אין כסף. אז הבנה אולי אינטואיטיבית, מה זה שלוש אלה? שערה, כסותה ועונתה. אם שלוש אלה לא יעשה לה, ויצא חינם אין כסף. כי זה הדבר הכי קרוב, ויש פה שלישייה בהחלט, הכי קרוב לשלוש אלה. מה אבן ג'נח אומר? הוא אומר לא. שלוש אלה, הכינוי הזה אלה, לא הולך על מה שקרוב אליו, שערה, כסותה ועונתה, אלא הולך עוד אחורה. אל מה? אל האפשרויות שאנחנו רואים פה. כי אם, או שהוא לא יעדה, ייעד אותה לא, או לבנו וכולי. אנחנו נראה את זה עכשיו. אז הוא לא רומז אל שירה כסותה ונתה, הקרוב, אלא הוא רומז אל אשר לא ידע והפדע, ואם לבנו יעדנה. בעבור מה שאמרו רבותינו ז"ל, רבי אליעזר אומר, זה שירה כסותה ונתה. רבי אליעזר כן אומר שזה הולך על הפסוק שלפניו. אמר לו רבי עקיבא, מי הנצריך? או בנוסח שלנו הוא אומר, מה אני צריך? ולא כבר נאמר שרק סוטה ונתה לא יגרע, מה תלמוד לומר, ואם שלוש אלה, יכול וכו' וכו'. אמור מעתה, לא יעדה, לא הוא ולא בנו ולא פדעה.
אז כל מה שהוא רוצה להגיד ששלוש אלה לא הולך על מה שלפניו, אלא על שלפני פניו. עכשיו אולי אתם, אולי אפשר לתמוע, מה זה שייך לדקדוק ולספר דקדוק? זה פרשנות, נכון? יש לנו את זה בכל מפרש, ואפילו המדרש מביא את זה, אבל נמשיך קצת ונראה. ועוד, ואף לעמתך תעשה כן, שזה אני חושב נמצא ממש באותו מקום. לא, אני, לא, אולי לא. איננו רומז על הרציעה, מדובר על עבד שלא מעוניין לצאת בשביעית, אז רוצים את אוזנו ועבדו לעולם, ואז כתוב, ואף לעמתך תעשה כן. איננו רומז על הרציעה שרוצים לו את האוזן, שזה הדבר האחרון שכתוב, אבל הוא רומז ולומרו קודם לזה, הענק, תעניק לו מצונך וגומר. כמו שאתה מעניק לעבד שמשתחרר, ככה אתה מעניק לעמה, ובאמצע יש את העניין של הרציעה, אבל צריך להפריד ביניהם. צעקו ואדוני שמע. מה הפסוק אומר? רגע. הפסוק שלפניו, כמובן. הפסוקים הולכים, אולי נראה את זה. כדאי לראות את זה. עיני אדוני אל צדיקים ואוזניו אל שבעתם. פסוק אחד מדבר על צדיקים. פני אדוני בעושר רע, להחית מארץ שיחם, צעקו ואדוני שומע מכל צרותם יצילם. לכאורה, על פי ההקשר המיידי, מי זה צעקו? זה הרשעים. אבל הוא אומר שגם כאן זה הולך אחורה. צעקו והשם שמע, אין הכינוי אשר בצעקו לעושר רע קרוב אליו, אך לצדיקים. רצוני לומר, אומרו עיני השם אל צדיקים. צדיקים. נקרא עוד אחד. אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם יורשים אותם את אלוהיהם, על הערים הרמים ועל הגבעות, ותחת כל עץ רענן. אז יש לאבד את כל המזבחות של העבודה זרה. ונתצתם את מזבחותם, ושיברתם את מצבותם, ואשריהם תשרפון באש, וסילי אלוהיהם תגדעון, ואיבדתם את שמה מן המקום ההוא, לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם. אז על מה נאמר לא תעשון כן? לכאורה נראה על הדבר האחרון, והוא אומר, רבותינו ז"ל, נושאים אומרו לא תעשון כן להשם אלוהיכם, על אומרו, ואיבדתם את שמה מן המקום ההוא. כלומר, הם מקשרים את האיסור לא תעשון אל מה שלפניו. על איבדתם את שמם. שם העבודה זרה צריך לאבד, לא תעשון כן להשם אלוהיכם. זה חז"ל, מה הם אומרים? כלומר, לא תהרסו בתי האלוהים כאשר ציוויתי אתכם להרוס בתי הבעלים ומקומות עבודתם. אמרו, ועכשיו ההלכה שעולה מזה, הנוטץ אבן אחת מן ההיכל ומן האולם ומבין האולם ולמזבח עובר בלא תעשה, שנאמר, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא, זה המצוות עשה לאבד עבודה זרה, ומיד אחרי זה לא תעשון כן להשם אלוהיכם, אז יש לנו לא תעשה על לנתץ אבן מן ההיכל. אז אומר, זה חז"ל אמרו, אבל כמו שאנחנו רואים, זה מגיע פה בפרק על משפטים שהולכים לא על מה שלפניו, אלא על דבר יותר רחוק, אז הוא רוצה להסביר אחרת. והוא אצלי עוד נושא עניין אחר, נוסף על זה העניין. שימו לב, הוא לא דוחה את מה שחז"ל אמרו, אלא הוא מביא עניין נוסף. כאשר היה לשון, לא תאכלו על אדם, סובל שבעה עניינים כבר בערו אותם רבותינו ז"ל. אז הוא, אבן ג'נח מרגיש צורך אולי קצת להתנצל, ועוד אנחנו נראה את זה עוד בהמשך יותר בעריכות, על זה שהוא סוטה בפירושו מפירוש חז"ל, הוא אומר, כמו שחז"ל בעצמם מביאו שבעה פירושים לפסוק לא תאכלו על אדם, אז אני גם כן רוצה לפרש באופן אחר, והעניין הוא שיהיה נסו, על מה שיש לפני זה, כלומר לא תעשון כן להשם אלוהיכם, הולך על אחורה, רצוני לומר על אומרו, אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם יורשים אותם את אלוהיהם, על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. והוא, מפני שציווה אותם להרוס מקומות עבודת הבעלים, וסיפר על המקומות ההם, שהם על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, אז הוא בא לצוות אותם לנתץ, איפה נמצאים, כל המזבחות האלה, על ההרים ועל הגבעות ותחת כל עץ, אז הזהירה מתעלה מעשות מקומות עבודתו בכמו המקומות ההם. אבל, כלומר, אלא במקום מיוחד ומקום ידוע. אז הוא אומרו, לא תעשון כן להשם אלוהיכם, אז מה לא תעשו? לא תעבדו את השם אלוהיכם על ההרים הרמים
בכל המקומות שהגויים עובדים את את האלוהים שלהם. כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוהיכם מכל שבטיכם וכולי וכולי. אני מדלג קצת. והנה עוד קצת מההתנצלות שלו. ואל יאשימנו אדם בחברנו העניין הזה לשון לא תעשון כן, אם שאנחנו סוברים בו מה שאמרו רבותינו ז"ל. כלומר, הוא... לא להאשים אותו שהוא סתה או סתר את דברי חז"ל, כי כבר אמרו ז"ל, מקרא אחד יוצא לכמה טעמים ואין טעם אחד יוצא לשני מקראות. דבר רבי ישמעאל תענו, חפתיש יפוצץ סלע מהפטיש, זה מתחלק לכמה ניצוצות, אף מקרא אחד יוצא לכמה טעמים. וכולי וכולי, בסדר? אז זה הרעיון. עכשיו הוא מביא פה עוד דוגמאות. רק רגע לפני שאני ממשיך, אני רוצה רק להגיד מילה על הדבר הזה, שנראה כמו אוסף של, כלומר, זה פרשנויות, אבל אנחנו רואים את הדבר המשותף. אבל האמת היא שמה שיש פה, באמת נראה יכולת שלא נמצא פרק כזה בספר דקדוק מודרני. אבל לכתחילה, הראשונים עסקו בדקדוק, כמו שכבר הזכרתי, בראש ובראשונה בשביל לפרש את המקרא בצורה מדויקת יותר. כל זה בנוי את דקדוק. ובעצם ההבדל בין מה שאנחנו רואים כאן לבין פרשנות מקומית למשל, שיכולה להגיד אותו דבר או דברים אחרים, אוקיי, זה ברור, אז פה הוא מצרף את כל המקומות עם תכונה מסוימת, תכונה דקדוקית או תחבירית במקרה הזה או פרשנית מסוימת. אבל מה שבאמת הוא רוצה לעשות פה זה לתת לנו כלים לפרשנות מדויקת, ולוגית ופשוט מדויקת, נכונה יותר לתנ"ך. ובאותו אופן, שהוא נותן לנו כללים בנטיית הפועל, כי חשוב מאוד לדעת איך הפועל נראה ומה השורש של כל פועל, בשביל לזהות פעלים, לזהות שורשים, לדעת לשייך אותם, שזה אולי שייך למילון יותר, זה שילוב של המילון ושל הדקדוק, של נטיית הפועל, וכך אפשר להגיע להבנה מלאה יותר, מה כתוב פה, מה השורש, מה הפועל הזה אומר. באותו אופן הוא נותן לנו פה כלי תחבירי או כלי פרשני שאומר במקרה הזה אמירות מסוימות יכולות להיות מוסבות לא על הדבר שסמוך להם אלא הדבר שלפניו, ופה הוא נותן רשימה מאוד מרוכזת וארוכה של הדבר הזה. ובדרך כלל הכללים האלה, בין אם זה כללים דקדוקיים או תחבירים או פרשניים, אבן ג'נח הוא לא ממצא את המקומות האלה, אין לו כוונה למצות אותם, אלא לתת לנו את הכלים, וברגע שאנחנו מכניסים את את הכלי הזה לתודעה שלנו, אפשר להמשיך ולפרש מקומות רבים אחרים במקרא. אז אני רוצה להמשיך עוד קצת, לדלג פה, יש לו פה, תראו, הרבה מאוד דוגמאות, רגע, אני רוצה לדלג. אוקיי. זה. וממה שהוא דומה לשער הזה, רומזם בזאת או בזולתו, פעם אל מה שלפניו ופעם אל מה שלאחריו. אז זאת, כשהמקרא אומר זה או זאת או משהו כיוצא בזה, על מה זה מוסב? הוא אומר לפעמים זה יכול להיות על לפניו, לפעמים על אחריו. ויש לנו פה כמה דוגמאות. וממה שרמז בו אל מה שלאחריו, אומרו, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם, והוא רומז אל אומרו, את קשתי נתתי בענן, שזה מופיע אחר כך. כלומר, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם, נקודותיים, מה האות? את קשתי נתתי בענן. ועוד, ואולם בעבור זאת העמדתיך. כמובן, הקדוש ברוך הוא אומר את זה לפרעה, בעבור מה? הוא רומז אל אומרו, בעבור הראותך את כוחי ולמען ספר שמי בכל הארץ, מה שאחריו, בעבור זאת עמדתיך, מה? בעבור הראותך את כוחי. והוא מביא פה עוד כמה דוגמאות, לו חכמו ישכילו זאת וכולי, אני אדלג פה קצת. פה זה מעניין, אני רוצה לקרוא את הקטע הזה גם בשביל הפרשנות המעניינת שיש לו כאן, להראות לכם גם כמה פרשנות מקרא ולא רק דקדוק יש לו פה, זה אוצר פשוט, אוצר בדרך כלל בלתי מוכר, של פרשנויות שייחודיות לו, חלק מהדברים בכל אופן. ועוד מה שאמר האלוהים למשה רבנו עליו השלום,
וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך. אז בואו גם פה רק לרגע נראה את הפסוקים. רגע. כדי שיהיה לנו את זה. פה אנחנו מדברים כמובן על מעמד הסנה, שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה בסנה, והוא אומר לו, ואתה לך ויש לך חיל פרעו, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. סליחה, כן. ויאמר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כי אהיה עמך, וזה לך האות כי אנוכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. אז זה לך האות כי אנוכי שלחתיך. מה האות כאן? על מה מדובר פה? אז נראה מה אבן ג'נח אומר. הוא אומר כך, חושבים ההמון, כן, כבר התחלה מלחיצה. האם אנחנו חלק מההמון? תמיד כשאני קורא את זה, או רמב״ם, האם אני חלק מההמון או אני בצד הנכון? חושבים ההמון בו, כי הוא רומז אל אומרו, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. כך הפסוק. פסוק אחד, וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. כלומר, מה האות שאנוכי, שהקדוש ברוך הוא שולח את משה? שבהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. ככה המון חושבים בו. ושהאות על הדרך הזה נתן לו, שהאלוהים הוא השולחו. כלומר, בזה שהם יעבדו את הקדוש ברוך הוא על ההר הזה, זה האות שהקדוש ברוך הוא שלח אותו. וזה לא ייתכן משני פנים. האחד, שמשה רבנו לא נסתפק כי השולחו הוא האלוהים יתעלה, שיצטרך בזה לאות, נכון? הוא לא צריך אות שהקדוש ברוך הוא שולח אותו, אין לו ספק שהקדוש ברוך הוא שולח, אז הוא לא צריך אות לזה שהקדוש ברוך הוא שולח. והשני, כי האות והמופת לא יותן על הדבר, כי אם בעת אשר רוצים לברר הדבר ההוא, לא אחריו. ומשה רבנו עליו השלום, אילו היה מבקש אות על ברור השליחות, או אם היה מסתפק בה, היה בדין לתת האות בעת ההיא עצמה, קודם שיקבל השליחות על בלתי ברור. לא שיוכל באות, לא יבוא לו, כי אם אחר כן לזמן ארוך, ואחר קבלת השליחות. העברית קצת קשה פה, אני אחזור על זה. הטענה השנייה היא, שכאשר הקדוש ברוך הוא נותן אות לבן אדם על משהו, על אימות דבר מסוים, אז לא סביר שהאות יהיה בעתיד. מה האות שאני נותן לך על דבר שעכשיו יהיה? זה יהיה בעתיד. זה לא הגיוני. אם אתה רוצה לאמת משהו, לתת אות על דבר מסוים, אז האות צריך להתקיים עכשיו, וזה יוכיח לי על מה שיהיה בהמשך. ואם הוא רוצה לומר, מה האות שאני עכשיו שולח אותך לפרעו, זה שאתם תעבדון אותי בהמשך על ההר, אז זה לא דבר הגיוני. ככה לא עושים אותות. אז מה קורה פה? משה עליו השלום לא טען בהתאחרו מן השליחות, זה תרגום קצת קשה, הכוונה פה, משה הוא לא התנצל על שהוא מסרב לקבל את השליחות, הרי מה הוא אמר? משה לא רצה לקבל את השליחות, נכון? הוא אמר, איך הוא אומר, מי אנוכי כי אלך אל פרעה וכי יוציא בני ישראל ממצרים? אז, משה עליו השלום לא טען, הוא לא התנצל על שהוא מסרב לשליחות, כי אם בבזותו את נפשו וקטנותה בעיניו, וחולשתו מעמוד לפני פרעה ולהתייצב לפניו, זה למה הוא לא רצה לקבל את השליחות, כי הוא קטן ומי הוא בכלל. והוא אמרו, מי אנוכי כי ילך אל פרעה. ואמר לו הבורא יתעלה, אל תירא אותו ואל יפחידך עניינו. אתה לא צריך לפחד ממנו, כי אני מאמצך ומחזקך, ואותך על זה, הכוונה, האות שאני נותן לך, על זה שאני מחזק אותך ומאמץ אותך, מה האות? כי אני שולח חכם צווך לעמוד לפניו. כלומר, משה אמר לו בפסוק הקודם, מי אני כאלך על פרעה? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, וזה לך האות, מה האות? איך הוא אומר? וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך. עצם זה שאני שולח אותך, זה האות שאתה יכול לעמוד לפניו. הוא אמרו, כי אהיה עמך. וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך. ופה שלם העניין, או שלם העניין, פה נגמר העניין, כלומר באמצע פסוק נגמר העניין. משה לא רוצה, הוא חושב שהוא קטן, כדי שהוא אומר לו, לא, אני אהיה עמך, ומה האות שאני אהיה עמך? כי אנוכי שלחתיך, עצם זה שאני שולח אותך אליו, זה האות שאנוכי, ועכשיו יש פה עניין חדש, אבל אומרו בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את אלוהים על ההר הזה, הוא הודעה לו במה שיהיה זולת זה
על דרך הסיפור. כלומר, זה כבר עניין חדש. הוא אומר, חוץ מזה, בהמשך אתם תעבדו את אלוהים על ההר הזה. אז כל מה שהוא רוצה לומר פה, הוא מביא פה דוגמאות לזה, שזה רומז למה שאחריו. ובהמשך הוא מביא דוגמאות הפוכות, על איפה זה? טוב, בכל אופן אני רוצה להמשיך פה. וממה שרמזו בו אל מה שיש לפניו, אומרו, אם כה יאמרו אלינו, דומו עד הגיענו עליכם, פה דוד, סליחה, יונתן, שהוא מדבר אל נוסק אליו, הוא אומר לו, הוא נותן לו רמז, הוא רוצה לעשות סימן מהקדוש ברוך הוא. אם כה יאמרו אלינו, דומו עד הגיענו עליכם, ועמדנו תחתנו, ולא נעלה עליהם, ואם כה יאמרו, עלו עלינו, ועלינו, כי נתנם השם בידינו, וזה לנו האות. כלומר, הזה לנו האות הולך על קודם. אז מביא פה עוד כמה דוגמאות, וזמננו קצר, אז זה פרק אחד שככה עברנו עליו ביעף, מכלל העניינים שיש בספר הרקמה, שכמו שאמרתי, באמת ספר עשיר מאוד, גם בדקדוק ובפרטים קטנים ונטיות הפועל והדברים שראינו בתוכן שאפשר לצפות בספר דקדוק, וגם דברים כאלה יותר רחבים, הרבה כלים לפרשנות, שממש הוא מאגד אותם כעניינים דקדוקיים. ואני רוצה לקרוא גם קטע אחד קצר מספר השורשים. הספר השורשים, כמו שאמרתי, הוא מילון, רגע, ספר השורשים. מילון מקיף לעברית של המקרא, והוא מסודר לפי השורשים. ואני רוצה גם כן כאן לקרוא קטעים מתוך ערך אחד, ורק לפני כן אני רוצה להזכיר מאמר מאוד מפורסם מהתלמוד, שרש"י מצטט אותו הרבה פעמים, אני אקרא אותו, אמר ריש לקיש, כי, המילה כי, כף יוד, משמש בארבע לשונות, אי, דילמה, אלא, דה. או בעברית, המילה כי, יש לה ארבעה פירושים, או ארבע הוראות, אי, בארמית זה אם, דילמה, שמה, אלא, ודה, שהרי. רש"י באיזשהו מקום מזכיר אפילו שימוש חמישי למילה כי, ופחות או יותר אפשר לנסות להכניס את כל הכי שבתנ"ך לאחת מארבע או חמש הקטגוריות האלה ולנסות להסביר את זה. אבל אני רוצה להראות לכם את הערך כף יוד, כי, בספר השורשים, ואנחנו נראה, אני אראה לכם את זה. אוי. הקף והיוד, זה הערך. עכשיו פה אני אספתי מספרים, אני עשיתי ספירה של המשמעויות שאיבן ג'נח נותן לנו לכי. אני אקרא כמובן בדילוגים, אז הוא אומר הקף והיוד. זאת המילה, עכשיו אני מזכיר לכם שמדובר פה במילון. מילון ברובו, הוא מביא פשוט פסוקים, מחולקים למשמעויות, וכמובן בתוך כל שורש מחולק למשמעויות ולבניינים כמו שאפשר לצפות ממילון, והרבה פעמים יש לו יציאה להסברים יותר נרחבים. אז פה הוא אומר כך, זאת המילה היא ממילות הטעמים, והיא משמשת בפנים רבים. הוא לא אומר לא ארבע ולא חמש, אלא בפנים רבים, כלומר יש לה הרבה משמעויות. מהם, זה המשמעות הראשונה, שעניינו אף על פי שהדבר כך וכך. שזה כבר הוראה מפתיעה, לא תמיד יוצא לנו לחשוב על זה כך, אבל הוא אומר אף על פי שהדבר כך וכך. כל זה מכיל כי, הוא מביא דוגמאות, כמו כי עם כשעורף הוא. מה הפסוק הזה אומר? הוא אומר, כך הוא מביא, הוא אומר, משה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ילך נא אדוני בקרבנו. אף על פי שהוא עם כשעורף, הרי מה הוא אומר? ילך נא השם בקרבנו, כי עם כשעורף הוא. ואיבן ג'נח מסביר, זה לא כי, זה לא סיבה. הוא אומר, אף על פי שהוא עם כשעורף, הלא תראה שהוא אומר, אם נמצאתי חן בעיניך, אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו, כי עם כשעורף הוא. זה הפסוק השלם. ומן ההבל שישים אומרו עם כשעורף, עילה, כלומר סיבה,
לאומרו ילכנה השם בקרבנו. הוא אומר, זה שטות להבין שמשה אומר, מבקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה תלך בקרבנו, מה הסיבה שתלך בקרבנו? מכיוון שהוא עם קשה עורף. הוא אומר, זה הבל. אבל, כלומר, יוצא בדיוק הפוך, אבל העניין, ילכנה אדוני בקרבנו, וסלחת על אבוננו לחטאתנו, זה כבר פסוק אחר, ילכנה השם בקרבנו, אף על פי שהוא עם קשה עורף. אז זה דוגמה אחת לכי שמשמש משמעות אף על פי. עוד דוגמה, וסלחת על אבוננו לחטאתנו ונחלתנו, סליחה, אנחנו עדיין בתוך הדבר הזה, קצת החלוקה פה מבלבלת, אף על פי שהוא עם קשה עורף. אנחנו עדיין באותה דוגמה, כי כבר קדמו דברי הבורא, ראיתי את העם הזה והנה עם קשה עורף הוא, ואתה הניחה לי. כן, הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את העם, הוא ביקש הנביא עליו השלום לסלוח להם, ולחול השכינה בקרבם, ואף על פי שהם כמו שסיפר עליהם, רצוני לומר, אומרו בהם, והנה עם קשה עורף הוא. אז זה כי במשמעות הפוכם, זה לא סיבה, לא בגלל, אלא הפוך, אף על פי. וכמוהו, והייתם לי סגולה מכל העמים, תראו איזה פרשנות מעניינת, כי לי כל הארץ. זה לא סיבה. העניין, כי לקחתי אתכם לסגולה מכל העמים, אף על פי שהארץ כולה שלי. אני יכול לקחת את כל העמים ואת כל הארצות הכל שלי, ואף על פי כן, רק אתכם אני בחרתי מסגולה מכל העמים. ועוד, פסוק מוכר, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. אמר הבורא, לא אוסיף עוד להקות את כל חי, זה אחרי המבול. לא אוסיף עוד להקות את כל חי לקלל את האדמה בעבור האדם, ואז הוא אומר, כי יצר לב אדם, אף על פי שהם בעניין הזה. וגם פה הוא אומר, והבל הוא להיות העניין הזה, עילה לדחות הכללה מעליהם. העניין הזה הכוונה כי יצר לב אדם. הוא אומר, זה שטות לומר שיצר לב אדם רע מנעורה, וזאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא לא יביא עוד מבול. עד רבה, הפוך, הוא אומר, אבל הוא עילה להיות חייבים בה. דווקא זה של יצר לב האדם רע מנעורה, וזו סיבה שהקדוש ברוך הוא כן יביא עוד מבול, לולא חסד הבורא וחמלתו. אז הוא אומר, לא אוסיף לקלל את האדמה בעבור האדם, אף על פי שיצר לב האדם רע מנעורה. וכל זה חסד מהקדוש ברוך הוא, ולא כמו שהיה עולה על הדעת. אוקיי? אני מדלג קצת, מפאת קוצר הזמן, מביא פה עוד רשימה של דוגמאות. שתיים. ומהם, כלומר, מהמשמעויות של כי, מה שעניינו, מכך וכך. כלומר, מין X, כמו. וישוב להתרפא ביזרעאל. פה מדובר על, על יהורם, אם אני זוכר נכון. וישוב להתרפא ביזרעאל, כי המכים אשר היכוהו ברמה. מה זה כי? כלומר, מין המכים. אז כי זה משמעות של מין, כאשר נכתב בספר מלכים. כלומר, אז הפסוק הזה הוא מדברי הימים, בפסוק המקביל במלכים, כתוב מין, אז מפה אבן ג'נח לומד, שכי במשמעות מין, וזה המכים במקום המכות, זה לא בני אדם שמכים, אלא זה מכות, כאשר קיבצו שנה על שנים, כלומר, לשון רבים של שנה, שזה לשון נקבה, שנים בלשון הזכר, אז כמו ששנה שנים, ככה יש מכה מכים, ולא כמו מכות שאנחנו רגילים, וכבר בארתי זה, וכולי. דוגמה, משמעות שלישית, ומהם משהו במקום כן, עניינו כמו כך, כן או כך כמו, כי הוא ישאג ויחרדו בנים מים, עניינו כן הוא ישאג, כך באופן כזה הוא ישאג. לא אכנס עכשיו לכל ההסברים, רק אני רוצה להראות את האושר של המשמעויות שהוא נותן כאן למילה כי. ומהם, משמעות רביעית, מה שעניינו כי יהיה כך וכך, כמו, כי הכוונה בעצם במקרה הזה כאשר, בזמן ש, כי תוליד בנים ובני בנים, הכוונה כאשר תוליד בנים ובני בנים, ועוד אל תרחק ממני כי צרה קרובה. הוא אומר זה לא סיבה, זה לא בגלל שהצרה קרובה, לכן אל תרחק ממני, אלא אומר אל תרחק ממני כי צרה קרובה כי אין עוזר, אומר אלוהי אל תרחק עזרך ממני בעת שיהיה ענייני זה, אל תרחק ממני כי צרה קרובה בעת שצרה קרובה. וכולי. חמש, ומהם מה שעניינו אשר, כמו עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת. מה זה כי? אשר ממנה לוקחת האדמה, אשר ממנה לוקחת. אני מדלג, אני קורא אחד מכל אחד. שש, ומהם מה שיהיה כלי מקום. עכשיו זה כבר, זה מונח תרגומי מלשון הדקדוק הערבי, לא ניכנס כמובן למונח הזה, אבל הוא מדבר פה על מקום, כמו
כי תאמינו וכי תסמאילו, תאמינו מלשון ימין, תאמינו וכי תסמאילו, כאילו אמר, באשר תאמינו ובאשר תסמאילו, כלומר, כי הפסוק אומר, אני לא זוכר את הפסוק, משהו עם דרך ללכת, הוא אומר, כי תאמינו וכי תסמאילו, כלומר, לאחן שתאמינו, בין שתאמינו, בין שתסמאילו. משמעות שביעית, ומהם מה שפירושו מפני כך וכך, כמו כי שמעת לכל אשתך, כבר מפני ששמעת לכל אשתך, ויראו האנשים כי הובאו בית יוסף, הכוונה הם יראו, פחדו מפני שהם הובאו בית יוסף. משמעות שמינית, ומהם מה שפירושו לשאלה, היה הדבר כך וכך, כמו כי יאמר מעשה לעושהו, כלומר היהיה זה, כי יאמר האם קרה כך שמעשה יאמר לעושהו, וכולי. משמעות שיעית, ומהם מה שפירושו כאשר, אני עכשיו מדלג, רק להראות לכם. 11, ומהם מה שפירושו כשיהיה כך וכך. 12, ומהם מה שהוא לניחוץ העניין, כלומר להדגשה. מספר 13, ומהם מה שעניינו קיום הדבר וברורו, כלומר אימות של דבר. כי מספר 14, ומהם מה שעניינו למען, כמו שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בל אמות. אני משווה את הקדוש ברוך הוא לנגדי תמיד, למען, כדי שמימיני בל אמות. 15, ומהם מה שעניינו לתנאי, 16, 17, בקיצור, 17 פירושים רק לכי, ובהמשך הוא מביא את כי כאשר נוסף לו מילת המילה אם, כי אם, כי אם במשמעות זה, וכי אם במשמעות זה, וכי אם במשמעות זה. אז זה ערך יחסית ארוך בספר השורשים. וגם פה רציתי לתת רק דוגמה וטעימה מה נמצא בספר הזה. עכשיו אני בכוונה בחרתי גם בספר הרקמה וגם בספר השורשים קטעים לא הייתי אומר חריגים, אבל עם עניין מסוים. בכל אופן, ספר השורשים הוא ספר מאוד מועיל למי שמעוניין בפרשנות מקרא. יש מישהו שבדורות הקודמים אסף מכל ספר הרקמה וספר השורשים את כל הפירושים שיש לאבן ג'נח על המקרא וסידר אותם. זה כנראה לא ספר מוצלח כל כך, אבל העובדה שאפשר למלא כרך שלם בכל הפירושים שלו, זה דבר בהחלט ראוי לציון. ואני חושב שבזאת אנחנו נחתום את הסדרה הזאת, עם שתי הדוגמאות מספר הרקמה וספר השורשים. אני קודם כל מודה לכל מי שהיה והגיע וצפה, ואני מודה לחבורה ולאלי על שהערכתם אותי פה. אני מקווה שהצלחתי להעביר משהו גם מתורת אבן ג'נח וגם בכלל ממה שיש לנו בדקדוק של העברית. אני מקווה שזה נתן חשק לאנשים להמשיך ולקרוא עוד ולהתעניין עוד בדבר הזה. אז תודה רבה לכולם, ואני אשמח לקבל שאלות עכשיו, אם יש. בסדר גמור? אני אשמח לשמוע קצת על אמרת בסוף שהיה מישהו שניסה לסדר על פי סדר המקרא. למה זה לא, זה דווקא נשמע לי דבר שמאוד מתפקש, ולמה זה לא הצליח? זה בהחלט מאוד מתבקש. עשה את זה רבינוביץ', שכחתי, אליעזר משהו רבינוביץ'. מה שזה לא הצליח, יש שם כל מיני בעיות, אני פחות זוכר להצביע נקודתית, כי לא, רגע, קצת רעש. אתה יכול רגע, לא שומע את עצמי? תודה. מיכאל וילנסקי, שהוא המהדיר של ספר הרקמה שקראנו מתוכו, הוא כתב, פשוט יש לו מאמר ביקורת על המהדורה הזאת שאסף, זה ביקורת קטלנית מאוד, הוא ממש כותב
המשפטי הסיכום שלו זה לא במילים האלה, אבל משהו בסגנון, במשמעות של אין מה לעשות עם החיבור הזה של, של אותו רבינוביץ', זה חיבור חשוב, כלומר חשוב, אבל פשוט צריך לעשות אותו בצורה יותר טובה. אני לא יכול כרגע להצביע על החסרונות שלו, אבל וילנסקי, אני יכול להפנות את למאמר הזה, הוא כתב את כל הבעיות שיש שם. בכל אופן זה בהחלט דבר שמתבקש לעשות, וצריך לאסוף לא רק מספר, אני חושב שהוא אסף רק מספר הרקמה, או רק מספר השורשים, צריך לאסוף מכל החיבורים שלו, יש עושר הרבה יותר גדול, ולעשות את זה בצורה, בצורה טובה, אתה בהחלט צודק, זה מתבקש, ובעזרת השם יעשה, אני מקווה. טוב, בשביל זה קודם אנחנו צריכים אותך להוציא את השאר הכתבים לאור. כן, צריך קודם, הספרים צריכים לצאת בצורה בהירה, ואז אפשר ללקט משם בהחלט. האם יש עוד שאלות? טוב, אז אם אין שאלות, אז אני שוב אומר תודה על זה שבאת והעברת לנו את הסדרה הזאת, מאוד, אנחנו מאוד מעריכים את זה, כמו תמיד. אני אזכיר שוב לקהל שיש לנו עוד סדרה שגם מתרחשת עכשיו בו זמנית בימי ראשון, שהשיעור הבא שלו ביום ראשון הקרוב, של חכם אברהם פאור, והוא מדבר על דמותו ומשנתו של אביו, חכם יוסף פאור, זיכרונו לברכה, חכם ספרדי חשוב מאוד בעידן המודרני, והשיעור הקרוב הולך, דווקא השיעור הקודם דיבר על ההבדל בין פשט ודרש, שמה שקראנו היום על, אני לא זוכר איזה פרשנות זה היה, אבל כשהוא הזכיר שהוא חולק על, על חז"ל, זה כבר מאוד מסתדר עם מה שחכם אברהם דיבר באותו, באותו שיעור. השיעור הקרוב יהיה בנושא של דינים מופלאים, כלומר על דרשות חכמים בדינים שלא קיבלנו ממשה, כי פלא ממך הדבר למשפט, אז שזה נושא מאוד חשוב בתורת חכם פאור, מומלץ לכולם להצטרף. אז דוקטור נתן, תודה רבה, ושיהיה לכולם ערב טוב ועוד מעט חודש טוב. ערב טוב, להתראות, שלום.